היום מוצא שבת, עם ישראל כולו מאחורינו ונוסע עיניו לחטיבת גולני. בציפייה כי נפגע בחמאס, אני בטוח שחטיבת גולני תדע לעמוד במשימה. עשו להתקפה, התקפה סוף. היום מוצא שבת, עם ישראל כולו מאחורינו ונושא עיניו לחטיבת גולני. בציפייה כי נפגע בחמאס, אני בטוח שחטיבת גולני תדע לעמוד במשימה. עשו להתקפה, התקפה סוף.